אני נעמה הראל. בשנים האחרונות הזה אני עוסקת בעיקר בעיתוי כוח מתמשכים וצוואות ותכנון הגיל השלישי או הרביעי, כמו שאני קוראת לזה היום, כי לא יודעת כבר מי נכנס לאיזה קטגוריה. בעיקר התחום ההסכמי, פחות בתי משפט, פחות מלחמות, פחות עורכי דין שכנגד. ונעמה. אני גם מדברת בכלל בעניין. תודה. עורכת דין מירה דרור שמי. אני עוסקת בעסקי מסחרי, אבל הרבה בתחום של צוואות, ייפויי כוח, גישורים בין יורשים. אני עורכת דין הדסה נבון, ואני מתעסקת באנשים בכל מה שקשור לגבייה, כך שהתחומים של העיסוק שלי ישנו תחומים רבים, מקרקעין, צוואות, ניהול עיזבון, ייפויי כוח מתמשכים, וגם בטיפול. תודה, הדסה. אני עורכת דין ליאורה פריצ'ר-שקל. תחום העיסוק שלי זה דיני משפחה, הסכמים, מידיאציה, צוואות ומשאות פנימיות, וכוח מתמשך. תודה, ליאורה. עורכת דין רונית אריאלי נבון, אני מתמחה בגיל השלישי, מסגרת משפטיות בגיל השלישי. אני גם מייצגת בבית המשפט, אבל בקורונה קיבלתי החלטה שזה הדבר שאני מסלקת מהחדשים. תמיד אמרתי לו, ללקוחות שלי שנתיים בבית משפט, סימן שעשינו משהו בסדר. עכשיו אני החלטתי. תודה, רונית. אבשלום נוימן, תחום המסחרי ונזיקין. תודה, אבשלום היקר. אני אבשלום היקר. כן. תחיה רותם פורטס. רגע, תחיה, זה היה קצת מסובך. רותם פורטס. אני ממש במשך הרבה מאוד שנים, מתחילת 2018, נשארתי לטיפולי כוח מתמשכים בגלל משפחה, בגלל הורים, ואמרתי, אוקיי, זה שינוי קריירה. למעשה מתחילת 2018 אני עושה בעיקר טיפולי כוח מתמשכים, צוואות והסכמים המון, כי זה הכל מתחבר אחד לשני. וממשיכה עם כמה לקוחות עסקיים, אתם מתעקשים, אבל זה אין מה להשוות מבחינת ההשקעה. לא דווקא העניין של השקעה, העניין של תחושת ערך ומשמעות. תודה. סיגלית יעקובו. סיגלית. יעקובו. מיצוי זכויות המבוגר. תביעות מול המוסד לביטוח לאומי. ייפוי כוח מתמשך. צוואות. אביתר רגר. אביתר א', מה? אגר? אני לא הפסקתי לפרסם. לא ראיתי אותך. אתה עוקב אחריי? אני בטח. אשלח אליך ליטים שלי. א', ב', י', ת', ר', ג', ר', זה שם המשפחה. מתמשך, צוואות, ירושות, אפוטרופסות, אזרחי, מסחרי, ליטיגציה, זכויות יוצרים. גיל פלג, מסחרי אזרחי, ייצוג בנקים, הן בהליכי גבייה, הן בתביעות נגד הבנק, וכמובן ייפוי כוח מתמשך. לא שכחנו אף אחד, נכון? שכחת ויש... לא, אתה נכנסת באיחור. בוא. אני בבנר מרעננה, אני מתעסק בעיקר בייפויי כוח מתמשך, צוואות, וכל מה שקשור בנושא הזה, וחוץ מזה במקרקעין. מצוין. אז באמת ככה, רק מלהאזין לכל תחומי העיסוק של כולנו, אני חייבת לומר שמה שמייחד את כולנו זה הנושא הזה של הסכמים בתוך המשפחה, הכנה לגיל השלישי, העברה בין דורית, אלו גם הכותרות החדשות, הכותרות שאנחנו נצטרך לשזור בפינו, להתחיל להתקדם. שמעתי היום כבר הכנה לגיל הרביעי, שזה היה מאוד מוצלח ומעניין, אוקיי? קודם כל, העובדה שאפשר לשים את הגיל השלישי מתחת לגיל הרביעי, זה כבר מאוד מעודד. אני תמיד מספרת ללקוחות שמגיעים אליי, כשאנחנו מתחילים את בניית ייפוי הכוח המתמשך, אז אני אומרת לעצמי, רגע,
יש באנשי מקצוע אחרים שמספרים שמחשבות ומילים בוראות מציאות, אז גם אני נזהרת ואני אומרת, תראו, כשתגיעו לגיל 95, אנחנו נפעיל את ייפוי הכוח המתמשך שלכם. אז בואו נדבר על המועד הזה. זאת אומרת, המחשבה שעומדים להפעיל לך באיזשהו שלב ייפוי כוח מתמשך היא כל כך קשה עבור אדם, שבאמת אנחנו נדרשים להנגיש את הדבר הזה לאוכלוסייה היותר מבוגרת בצורה מאוד חכמה. למה להנגיש? אין פה טריק. העניין הוא שזה באמת מאוד נכון למרקם משפחתי שלם. זאת אומרת, זה מסמך שהוא בא ותומך במשפחה שלמה, לא באדם אחד, לא רק בממנה. ולכן כשאנחנו מנגישים את זה פנימה לתוך המשפחות, בעיניי, חלק מהתפקיד שלנו זה באמת להעביר את המשפחה תהליך. אז אני כל פעם מסתכלת על משפחה כפי שהיא נכנסת, ולאחר 2, 3, 4, 5 או 10 פגישות, אתם יודעים, זה ממש תלוי במשפחה, וככל שהיא מורכבת יותר זה באמת עקב בצד אגודל. אני בודקת מה בכל זאת השתנה בתוך התהליך הזה במשפחה שאיתה עבדתי, שלה בעצם נתתי שירותים. ואבוי אם אני לא אראה איזושהי צמיחה, זאת אומרת איזשהו שינוי, איזה ערך מוסף שהבאתי לתוך המשפחה. מבחינתי זה ייפוי כוח מתמשך. אז לכן התכנסנו היום, ואת זה אמרתי ככה בלהט, הנוכחות של כולכם, והעובדה שאני גם מרגישה מכל אחד מכם באמת רצון להעמיק בתחום של ייפוי כוח מתמשך, ולתת שירות נכון וטוב יותר. אז אנחנו היום באמת התכנסנו, כי למרבה שמחתנו, אנחנו באמת הפכנו לחברים פעילים בתוך הוועדה הזו, על כל המשמעויות, וסיפרתי שבפעם הבאה, אנחנו ניפגש בפעם הבאה ב-14/12, וכנראה במסגרת המפגש הזה יחולקו תעודות המינוי. אז באמת משום שאני לא מורגלת, והיורית פרח גיל איננה, לא השכלתי לעשות את הוראותיה מיד עם תחילת המפגש הזה, אבל אני כן מתחילה בתודות. תודות שמופנות מעורך הדין פרח גיל, גם ממני כסגנית יו"ר הוועדה. קודם כל לניצן לוי, שבכוחותיו הוא ממונה על הוועדות המקצועיות, וגם זה משהו שככה נוצר תחת ידיו, גם המפגש הזה, ובכלל כל הוועדה שנבנית כרגע, כמובן עורך דין עמית בכר, יו"ר המחוז שלנו, עורך הדין פרח גביל, איך אפשר שלא להודות לה, היא לא רק עורכת דין מצוינת, היא אישה עם נשמה מאוד גדולה ומאוד מתאים לה להיות היו"רית של הוועדה דווקא הזו, בנושא הכל כך מיוחד הזה, ייפוי כוח מתמשך שמשלב עניינים משפטיים, ותכף נראה שגם עניינים מסחריים וכלכליים, לא קטנים וכבדים, אבל המון נשמה. זאת אומרת, קשה מאוד להיות עורך דין שמתעסק בתחום הזה, ובאמת מה שמשותף לכולנו, כולנו מוסמכים בתחום של לעריכת ייפוי כוח מתמשך. בשביל המסמך הזה צריך נשמה גדולה. זה תהליך, ובשונה מצוואה, כאשר בא אדם לערוך צוואה, הרבה מאוד פעמים הוא מאוד מגובש, הוא יודע בדיוק מה הוא רוצה, ואנחנו פשוט מתרגמים את הרצונות שלו לשפה משפטית. בייפוי כוח מתמשך אתם תתפסו אנשים הרבה פחות מגובשים, זה גם לא מספיק חלחל לתוך התודעה של הציבור, זאת אומרת, כל הזמן צריכים הנחיה בכדי לערוך את ההנחיות המקדימות. תנחי אותי, זה אחד הדברים הראשונים שאני שומעת, כשאני אומרת, אוקיי, בוא נפתח וניתן הנחיות מקדימות בתחום האישי. אז אוקיי, אז תנחי אותי רגע, תסביר לי למה את מתכוונת, מה אני כן יכול, מה רצוי שאני ארשום בפנים. אנחנו עדיין מאוד אקטיביים, וייתכן שנשאר אקטיביים, אנחנו נותנים רעיונות, אנחנו נותנים כיוון, אנחנו מסבירים איזה דברים הם באמת חשובים, יהיה מאוד קשה לעשות את זה בלי נשמה, בלי להתחבר באמת לדמות שעומדת מולנו ולכל המשפחה שלו. אבל היום אנחנו מתכנסים כדי לראות איזשהו מימד נוסף בתוך ייפוי הכוח המתמשך, שספק אם נתנו לו מספיק ביטוי עד היום. אני סבורה שזה מימד שעוד לא מקבל מספיק ביטוי, ואנחנו נצטרך למנף את זה כעורכי דין, ואני מקווה שאנחנו נוכל להיעזר בנציגי האפוטרופוס כדי למנף את הרעיון ואת היישום של ייפוי כוח מתמשך בגיל צעיר יותר, כאשר אדם מנהל עסקים, הוא בעל תאגידים, יש לו השקעות מסוגים מאוד מסוימים, ואנחנו יודעים שנכסים היום זה משהו מאוד מאוד מגוון. יש הרבה מאוד סוגים של נכסים,
יש נכסים שהם גם בתחום של קניין רוחני, ויש כל מיני מטבעות דיגיטליות, כן? למי שאוהב, למי שנמצא בלב העניינים, למי שמכיר, אוקיי? אבל אנחנו נצטרך לתת ביטוי בסופו של דבר לכך שימונו מיופי כוח, מיופי כוח מתמשך, שבאמת מסוגלים לבצע את העבודה גם בתחום הרכושי, גם בנושא הרכושי עד תום, וצריך גם לראות, נכון שיש לנו סעיף חוק בתיקון שקובע שמותר למיופי כוח להיוועץ באנשי מקצוע, אבל בוא נודה שאם אני לוקחת ממנה שהוא איש עסקים, הוא איש עסקים שמנהל עדיין את עסקיו, והעסקים הם מאוד פעילים, ואני שמה מיופי כוח שיצטרכו כל הזמן להיעזר ולהתמך באנשי מקצוע, ספק אם עשיתי את הדבר הנכון. זאת אומרת, זה מיופה כוח שלא בטוח שיש לו את ההבנה, הוא לא מסוגל כנראה לקבל החלטות, והוא כל הזמן יוצא החוצה לעשייה מחוץ להנחיות המקדימות. יכול להיות שזה יוצר איזשהו קונפליקט, תכף נראה איזה פתרונות אפשריים פה. אוקיי? אז אני ייחדתי את המפגש הזה ואת השיח הזה יותר אנחנו בהיבט המסחרי וייפוי כוח מתמשך לבעלי עסקים וחברות. זה מיד מוריד את המחשבה על הגיל של הממנה, אוקיי? אם אנחנו רגילים לעשות ייפויי כוח מתמשכים לבני גיל 70 ומעלה, שזה גם עניין של טיימינג ומציאות חיים, זה דבר חדש, ובני ה-80 ומעלה ובני ה-70 ומעלה צריכים להזדרז ולעשות, כן? אז בוא נאמר שכשמופנים אליי אנשים ויש חתכים של גילאים, עם מי אני מזדרזת לעשות קודם? 80 ומעלה, 70 ומעלה, אנשים לא בריאים מספיק, אנשים שיש עניין דחוף אצלם, אבל לאט לאט התודעה לגבי ייפוי כוח מתמשך מתחילה לרדת ולחלחל לציבור. וגם לציבור של אנשי העסקים שמבינים שאם חלילה הם יעדרו או ייווצר מהם לתפקד באיזושהי תקופת חיים, ואפילו תקופה קצרה של כמה חודשים, העניינים העסקיים לא יכולים לרדת לדמיון. זאת אומרת, זה צריך להימשך ולהימשך בצורה הטובה ביותר. אז יהיו אנשי עסקים, ואני חושבת שכמעט 100% מהם, שיתנו לנו את התשובה הידועה, אני מסודר. למה אני מסודר? כי אני כבר נתתי ייפויי כוח לכל מי שצריך, ובחשבונות הבנק יש לי שותפים או מיופי כוח, ובחברה יש אנשים שמקבלים החלטה יחד איתי, ולאיש עסקים כזה צריך להגיד עצור. משום שהכל טוב ויפה כל עוד אתה מבין בדבר. אני בכוונה לא משתמשת במילה קשיר, בסדר? מבין בדבר, אוקיי? היה ופתאום אתה נכנס לאיזושהי צרה שיוצרת מצב שהיכולת הקוגניטיבית כבר לא קיימת, או שחלילה אדם מורדם ומונשם, אוקיי? קורונה, כן? זה כבר הפך למשהו שהוא לא כזה מוזר בתפיסה. אז ברור הוא שנשמת כוחם של כל ייפויי הכוח שפיזרנו בעודנו צלולים, והרבה מאוד הנחיות או החלטות שהתקבלו בחברה כאשר בעל המניות הוא צלול, לא תוכלנה להיות אופרטיביות כאשר הוא כבר לא צלול, וזה מותנה במסמכי היסוד של החברה, ותכף אנחנו ניכנס למקום קצת יותר עמוק, אבל לא לגמרי עמוק. זאת אומרת, אנחנו לא נדבר על כל ההשקה שקיימת בין דיני התאגידים לדינים שקשורים לייפוי כוח מתמשך, וההרצאה כזאת צריכה להתקיים, ואני כל כך אשמח להעביר אותה. בואו נראה מתי. אני כבר אומרת שמעבר להתכנסות שתהיה לנו ב-14 לדצמבר, יהיה מתוכנן גם כנס חד יומי באחד מבתי המלון, ושם תהיינה הרצאות עומק בנושא של ייפוי כוח מתמשך, אבל הרצאות העומק תהיינה כבר נוגעות לתחומים שמשיקים למסמך ושצריך יהיה להתמודד איתם ביחס למסמך,
שטרם שוחחו עליהם. זאת אומרת, עד היום שמענו לא מעט הרצאות מצוינות ממש, ואני ממליצה לשמוע את ההרצאות שמתפרסמות בכל המחוזות, גם בוועדות קשר העירוניות. אבל אנחנו כבר רוצים לרדת לרזולוציות שבאמת קשורות יותר לעניינים המסחריים והכלכליים והרכושיים, אוקיי? ושמכניסות עוד ועוד ענייני משפט, עוד ועוד דינים שהם חיצוניים. היום, בתוך ההיבט המסחרי, אני רוצה להתרכז במיופי הכוח, אוקיי? בבחירת מיופי כוח ובסמכויות שיש או אין למיופי הכוח, ותכף נראה רגע את משחק התפקידים כשאנחנו נכנסים כבר לעניינים שהם מסחריים ועסקיים, אוקיי? אז אנחנו נשארנו עם אותו ממנה שהוא דווקא בן 60, תתפלאו, והוא לא נחשב לזקן, למרות שהזקנה כבר מאירה פנים, דרך אגב, גם באמצעות המסמך הזה. הוא כבר עם זקנה מסוג אחר, כבר נכנסנו לעידן של זקנה מסוג אחר. צריך להנחיל את זה פנימה כל הזמן לתוך התודעה הציבורית. אנחנו אלה שיוצרים שינויים בחיים האלה, בקוסמוס פה, אוקיי? אנחנו בעידן של זקנה מסוג אחר, כבר לא תהיה זקנה כואבת וגם לא בודדה. למה כל הזמן מדברת על זקנה? סליחה. למה כל זקנה? אני לא חושב, כמו שהיה בזמנו. איך אתה רוצה שאני אקרא? לא יודע, כמו שיש ביטוח, זוג צעיר שמתחתן, זוג צעיר עושה ביטוח חיים, ביטוח סיעודי, ביטוח. למה הזקנה? יותר אנשים באים אליי בגיל צעיר, 50, 45, ועושים ייפויי כוח. תראו, אז עורך דין אבנר, אתה אומר משהו שאמרת גם בישיבה הקודמת, ואני מאוד מסכימה איתו. בואו תתייחסו למסמך הזה כאל כיסוי ביטוחי. אוקיי, בסדר, אבל לא כל הזמן, זקנה. ואז אין לו גיל, זה נכון. למה אנחנו עדיין כן מתעסקים בגיל, עורך דין אבנר? בגלל החידוש החקיקתי שמחייב אותנו לתת תשומת לב לאנשים שהם בוגרים יותר, והם הראשונים לחתום. ואנחנו שם, ואנחנו בהחלט יוצאים, אני מקווה שגם אתם יוצאים להרצות בכל הארץ, ולפעמים גם בהתנדבות, קבוצות גמלאים וכדומה, הראשונים לבצע. ומה לעשות? יש איזשהו סדר כרונולוגי. והנה, עברו שנים, ואנחנו כבר מפקידים ייפויי כוח מתמשכים במשך שנים, ואפשר להגיע כבר לאנשי העסקים ולהבין שזה נכון, רצוי, ותרשו לי לומר אפילו מתחייב. כמעט, אני סבורה יותר מכל כיסוי ביטוחי אחר. אם אתם שואלים אותי, זה כיסוי ביטוחי מתבקש. אז אמרת משהו על החידוש החקיקתי, מה מתכוון? תיקון 18, הכנסת ייפוי הכוח המתמשך למחוזותינו כמסמך חדש, כעניין חדש, כרפורמה ממש. אמרתי שאנחנו נתמקד היום במי הוא מיופה הכוח, מי נכון שיהיה מיופה הכוח ואיזה סמכויות יש לו, אין לו. בתוך ייפוי כוח מתמשך שמתעסק כבר בעניינים רכושיים רחבים יותר ועסקיים. אז שימו לב שקודם כל השיקולים שלנו משתנים. זאת אומרת, אם כשאנחנו פוגשים ממנה, אם אין לו עסקים מאוד מפוארים, ואם הוא לא חלק מתאגידים, אוקיי? ואם אין לו השקעות מאוד מיוחדות, אנחנו מחפשים מיופה כוח בתוך המשפחה. זאת אומרת, זה הדבר הראשון שהוא טבעי, אוקיי? אבל כשנכנסים לשיקולים עסקיים וכלכליים, ייתכן מאוד שיהיו פה גם מיופי כוח שהם חיצוניים למשפחה, וגם ייתכן ריבוי של מיופי כוח בעניינים הרכושיים, שדרך אגב, זה לא רע, אבל מה זה מצריך מאיתנו? זה מצריך מאיתנו לבצע חלוקת תפקידים בין מיופי הכוח בצורה מאוד רצינית ומהותית, ולייחד סמכויות למיופי כוח מסוימים. זאת אומרת, מיופה כוח שהוא מחוץ למשפחה, והוא מתמנה עכשיו רק משום שלממנה שלנו יש זכויות בתוך תאגיד, והוא בא בעצם לתת מענה ולהיכנס בנעליו רק במובן הזה. זאת אומרת שבהנחיות המקדימות אני שוללת ממנו את יתר הסמכויות בעניינים הרכושיים, ואני מייחדת לו רק את הסמכות הזו על כל מה שכרוך בה. אוקיי? אנחנו מדברים על אורך חיים מאוד ארוך של המסמך. נכון.
היום אני עובדת עם עורך דין X או עם רואה חשבון Y או עם יועץ עסקים כזה, מחר אני אבוא דין אחר. אני אצטרך לעשות ייפוי כוח חדש. לא, תכניסי מנגנון בחירה. זה האחרון שתמני, או מנגנון בחירה למיופי הכוח האחרים. לאותו נושא ספציפי. כלומר, אם רואה החשבון הזה לא מתפקד מהר, אז הם יהיו מוכרחים למנות מיופי כוח? אז למה לא מלכתחילה? אני רוצה לדייק את זה. אבל יש פה גם ערבוב בין התפקיד בעל מניות, דירקטור, מנכ"ל. מיופה כוח זה מיופה כוח, והוא לכל היותר, מה ניתן כן לעשות, שזה היה הדבר הבא שרציתי לומר. הרי גם המשחק עם מיופי הכוח המחליפים פה משתנה. זאת אומרת, זה לא רק המינוי, גם המחליף. פתאום אנחנו מתפרסים על משהו הרבה יותר רחב, אוקיי? זה דורש לא רק ריכוז, אלא באמת יכולת לראות את כל הכיוונים הנדרשים, את כל הסמכויות שיש לממנה הזה היום, לא רק כאדם, כאיש עסקים, כבעל תפקידים, ותכף נדבר על התפקידים, אוקיי? והאם צריך מיופה כוח לטובת סמכויות מסוימות או לא? ותכף נראה מתי לא, אוקיי? זאת אומרת שאנחנו קודם כל לוקחים בחשבון שיהיו פה, ייתכן, מיופה כוח חיצוניים למשפחה, ואנחנו מבינים שהדרך היחידה לייחד להם סמכויות מסוימות ולשלול מהם אחרות, זה רק באמצעות ההנחיות המקדימות, כי הרי אין מיופה כוח רק לעניינים רכושיים מסוימים כאלו או אחרים. זה לעניינים רכושיים, חברים. אנחנו משחקים משחק מאוד מוגבל, צריך לזכור. עד 500,000 שקל. אז אם אתה איש עסקים באמת, אז אנחנו בסוף נמצא את אותו אדם משחק במגרש מאוד מאוד מוגבל. זה צריך לזכור. אז רגע, אז מה חשוב פה לומר? כי הרי זה ברור שהמגרש של איש עסקים הוא לא מוגבל ל500,000 שקלים. אין פה שאלה. העניין הוא גם מאוד ברור שידרשו פעולות שדורשות אישור של בית משפט. רוב הפעולות. יופי. מה התפקיד שלי? אני רושמת את כל הפעולות, כולנו רושמים את כל הפעולות שניתן כרגע לראות, לתעד, לתכנן, רושמים על אף שאנחנו יודעים שידרש אישור של בית משפט. חכם מאוד לרשום, ידוע לי, כי יידרש ואני מבקש מבית המשפט לאשר את החלטותיי אלו, את הנחיותיי אלו, אוקיי? אז תראו, אני רגע רוצה להישאר במישור הזה של כמות מיופי הכוח, ומשחק התפקידים הזה של ההנחיות המקדימות שמייחדות להם סמכויות. אז בואו ניקח למשל דוגמה של ממנה, אני לוקחת דוגמה מאוד קטנה וספציפית, ואנחנו לא נרחיב את היריעה לגביה, כי מה קורה? לגבי כל דוגמה שניקח, יהיה הרבה מה לומר, אוקיי? ואנחנו לא בהרצאת עומק כרגע, אני רוצה בחשיבה שנבין רגע שהחשיבה שלנו משתנה לחלוטין כשאנחנו איש עסקים וכשנדרש מענה לכל עסקיו. בואו ניקח ממנה שהוא בעל מניות וגם דירקטור בחברה. אל תקפצו לרגע כל האזרחים מסחריים, אוקיי? ובחברה הזו הוא לא בעל מניות יחיד. זאת אומרת, יש עוד בעלי מניות ויש עוד דירקטורים. זאת אומרת, יש לך יחסי כוחות, אוקיי? בין בעלי התפקידים. אז קודם כל, ייתכן שאנחנו נבחר שמי שיפעל במקומו בחברה, ובעצם ימצא את מלוא זכויותיו בחברה, לא יהיה בן משפחה, משום שבן המשפחה לא מכיר בכלל את החברה, לא את עסקיה מספיק טוב, בוודאי שלא מסוגל לקבל החלטות במקומו, אוקיי? אני אקדים ואומר שכשאני מדברת על זהות מיופה הכוח, אני כרגע חוסכת מכם את הדברים האחרים שקשורים לזהות מיופה הכוח. הרי אני חייבת קודם כל ללכת למסמכי היסוד של התאגיד. שם אני צריכה לראות מה מתאפשר לי ומה לא. יותר מזה, את צריכה לפעמים לייעץ, סליחה שאני מתפרץ. בטח, אבל בשמחה. את צריכה לפעמים לייעץ. אולי זה הזמן לעשות הסכם מייסדים או הסכם הצבעה. ושם כשאתם עושים את זה חכם, אתם יכולים להגיד לו, אני מנחה אותך להצביע בעניינים האלה או כל העניינים, כפי שיצביע פלוני, אלמוני. עורך דין אביתר היקר, יפה מאוד. אז קודם כל שימו לב,
אני לא רוצה להיכנס לשם יותר מדי לעומק, אבל מה אמר עורך דין אביתר, שזה מאוד חשוב. אני ניגש למסמכי היסוד של החברה, אבל אני לא מבטיחה לכם שבאמצעות מה שכתוב שם היום, הסכם מייסדים, תקנון, פרוטוקולים, החלטות מהותיות שהתקבלו, אני לא מבטיחה לכם שאתם יכולים כרגע ליישם את מה שברצונכם ליישם, ואז מעניין אם מתאפשר, שגם את זה צריך לבדוק, האם יש לי אפשרות לשנות במסמכי היסוד את ההוראות, את ההחלטות, את מה שנקבע, וליצור אפשרות לא רק לבעל המניות הזה, אלא גם ליתר בעלי המניות בחברה, לממש את הרצונות שלהם בתוך ייפוי כוח מתמשך. זאת אומרת, ייתכן שמעבר לעריכת ייפוי הכוח המתמשך, אני אדרש ללכת ולערוך את הסכמי היסוד מחדש, לתקן אותם, לשנות אותם, לקבל החלטות במסגרת פרוטוקולים, אוקיי? אז רואים פה יריעה הרבה יותר רחבה. כשאני באה למנות מיופה כוח, אני כבר לא חושב רק על טובתו של הממנה, אני חושב תמיד ובעיקר על טובתו של הממנה, אבל יש לי פה שיקולים הרבה יותר רחבים פתאום, שהם מחוץ למשפחה, ושייתכן שכדי שאני אוכל למצות את הרצון של הממנה, למנות מיופה כוח מאוד ספציפי עבור מימוש הזכויות בחברה, אני אצטרך להיכנס לעניינים משפטיים בתוך החברה קודם, אוקיי? דבר מאוד מאוד חשוב. אז זאת הייתה רק דוגמה קטנה, ואמרנו שאנחנו מתעתדים לעשות הרצאת עומק בעניין הזה, שבמסגרתה גם ניקח כל מיני דוגמאות. סתם לשם הדוגמה אני רוצה לומר לכם שייתכן שבתוך תקנון של חברה אתם תראו הוראה שהוסכמה על ידי כל בעלי המניות, לפיה כאשר אחד מבעלי המניות לא יהיה כשיר או לא יהיה מסוגל להבין בדבר, לא יתמנה במקומו בעל זכות הצבעה, למשל, אוקיי? או כל מיני סייגים שנעשו לגבי מצב שבו בעל מניות לא יהיה כשיר, אוקיי? וישנן חברות גדולות ומורכבות שבמסגרתן כבר בנו איזושהי מתכונת למצב שבו אחד מבעלי התפקידים המהותיים פתאום לא יהיה כשיר, ויש שם תנאים כשאני באה לערוך ייפוי כוח מתמשך, אני חייבת להתחשב בהם. אני חייבת להכיר אותם. אוקיי? יש לך סעיפי first refusal, יש לך סעיפי תגלון, נכון. ואז בתוך המנגנונים יש פרוטוקול שאומר שלצורך העניין הזה התקבלה החלטה שמאפשרת העברה כאשר מופעל ייפוי כוח מתמשך, העברה של המניות נכון. אז יש תיעוד של הסכמה כזאת, נכון. לעבור את המנגנון של נכון. first refusal. אז זה עוד דבר מאוד חשוב, זאת אומרת, אנחנו נוגעים כל פעם בקצוות, כדי קודם כל להבין בתפיסה שזה שונה. עוד חשוב להבין שלמשל בתוך תאגיד, בד בבד עם עריכת ייפוי הכוח המתמשך, התקבלו החלטות במסגרת פרוטוקולים. למה? כי גם אם המסמכי היסוד של החברה מאפשרים לי לבצע את מה שאני רוצה לבצע בייפוי הכוח המתמשך, אני רוצה החלטה שקובעת עכשיו, שכולם יודעים, מודעים לכך, מסכימים לכך, שזה מותאם למסמכי היסוד של החברה. פרוטוקול צריך להיחתם, והוא צריך להיות מותאם לכל מה שאני מבצעת בתוך ייפוי הכוח המתמשך. וזו שוב רק דוגמה. הבעיה העיקרית סמכויות חתימה. אם לאותו אדם יש סמכויות חתימה, אז איך אתה מעביר את זה למישהו? יש לי שאלה. אנחנו עורכים פרוטוקולים בתוך החברה קודם, ומקבלים החלטות בתוך החברה כנראה, ורק אחרי כן בעצם מעבירים את הכל בצורה של הנחיות מקדימות לתוך ייפוי הכוח המתמשך.
זאת אומרת, זה תהליך. את מדברת על חברה שהיא גם מאוד מסודרת, ואיפה שזה שותפויות, וחברות משפחתיות, ושבעלי המניות הם גם מנכ"לים. אז בכלל, ההשקה שבין דיני תאגידים לבין ייפוי כוח מתמשך צריכה כבר לקבל ביטוי גם בתודעה שלנו, אוקיי? וגם, שמעתי אותך, שום דבר לא ברור. שום דבר לא ננסה את זה, שבית המשפט, שהוא יידרש, יתן לזה. הייתה לי שיחה עם מישהי די קריאה באפוטרופסות הכללית, שלא קשורה לייפוי כוח מתמשך, אבל כנראה שהיא כן, כי בעצם היא אומרת שהייפוי כוח הזה חשבו שזה יעשה דבר טוב, היא אומרת, אין לך מושג איזה צרות צרורות הדבר הזה עושה. לא לבן הזה פיללנו. זה חדש, אבל אני רוצה לומר לך, זה מתהווה, זה חדש, וכמו כל תינוק שנולד, להסביר שהוא צורח יום ולילה בהתחלה בחודשים הראשונים, וזה משיק לשנים עד שהמסמך הזה יתהווה בתוכנו, עורכי הדין ובתוך החברה, אוקיי? והנה, שימו לב שכשאני מדברת היום על אנשי עסקים, או על ייפוי כוח לאיש עסקים, אנחנו עוד בונים את הדבר הזה, והאפוטרופוס הכללי יצטרך מן הסתם לתת תשובות לרעיונות מסוימים, שתכף גם נדבר עליהם אם נוכל להתקדם. אז רגע, שנייה, אני רוצה רגע לבקש ממך, שבזמן שאת נותנת את ההערה הזו, את רגע תקבלי את זכות הדיבור וגם תתני לאנשים להגיב להערה הזו, ותאפשרי לי להתפנות רגע. בסדר? כי אנחנו בשידור. אז רק להגיד שכל הדברים האלה זה עוד זמן, אני מתמחרת את זה בנפרד, חצי שעה. זה לא נכלל בקורסי כמה אנשים פה התעסקו עם חברות? עם החברות עצמם או עם אנשים מהחברות? לא, חברות של ייפוי כוח מתמשך, סליחה. לא בדיני תאגידים, הוא מדבר על ייפוי כוח מתמשך. זה ודאי. ואתה צריך לשאול אותם, אם לפעמים אני אפנה את הראש שיגיד לי, תלך, מה אתה שואל אותי שאלות, תגיד לי, אתה רוצה שהחתנים והכלות ידעו מה יש לי? לא קורה כלום. לא. תשמע, אתה לא רוצה להיכנס לזה. שבתחום הזה יכול מאוד להיות שתתקלו באיזשהו קיר. עכשיו יש עוד בעיה אחת. יש עוד בעיה עד שרבית תחזור. ידוע לי שחסר מידע, ועל כן יכול להיות שההנחייתיים לא יתקדמו. אני לא מוכנה שמישהו יחתום על ייפוי כוח כזה, שאני יודעת שאי אפשר לבצע אותו. אז אני רוצה שנכתוב. אחרת אנחנו עלולים על מה שניסחתי, ייפוי כוח. אנחנו שוכחים שהבן אדם מנסח. לא אנחנו מנסחים. אנחנו שוכחים את זה. הבן אדם מנסח את מה שהוא רוצה. במידה ויהיה תקלה, בית המשפט יצטרך להתמודד עם זה. אני לא נתקלתי שבאו... לא כל האחריות עליהם. כל יועץ היום של העברה בין דורית בתאגידים, מכיר, יודע ומפנה לאנשים שעושים ייפוי כוח. כל היועצים. חביבי, אני עשיתי קצת. אפילו שלא יצא לך. זהו, נכון. כי אני נמצא במדינת רעננה והמרכז זה עולם אחר. אני כבר אומר, לא נתקלתי, אני עכשיו כל הזמן אני עושה האיזונים בין ייפויי כוח. כל הזמן אני עושה איזונים, זה רוצה ככה, זה אומר ככה. יש לי פחות או יותר מה אנשים רוצים. אף אחד לא בא ואמר לי, תשמע, יש לי חברה, מה אני עושה במקרה? עו"ד אבנר, אני רוצה לומר לך משהו, זאת הערה מאוד חשובה. ולמה זה קורה? כי אין מודעות. זה מאוד חשוב. שזה משהו שאתה צריך לתת לו מענה. זאת לא שאלה. אין עדיין מודעות. וחברי הוועדה של ייפוי כוח מתמשך במחוז תל אביב, אני מאוד שמחה שאנחנו מציפים את העניין הזה בפעם הראשונה, כן? ומן הסתם מפה, כמו כל דבר שאתה מאיר עליו, זה ילך ויתקדם, ואני הבטחתי לכם שבכנס החד יומי, ואולי גם ב-14 לדצמבר, אנחנו נתחיל לרדת לרזולוציות עמוקות יותר. אני כן רוצה להתקדם למשהו מאוד מאוד חשוב. בבואנו לשוחח על מיופי הכוח, במקרים שזה באמת בעלי עסקים, בעלי תאגידים, אז תשימו לב, מיופה כוח נכנס בנעליו של הממנה, מקבל במקומו החלטות ומבצע במקומו פעולות, את זה כולנו יודעים. עכשיו תראו, יש לממנה תפקידים
שבהם מיופה כוח יכול להחליף את הממנה, להיכנס בנעליו. אבל ישנם תפקידים שבהם מיופה הכוח לא מקבל סמכויות. בואו נבין רגע את מה שאמרתי. קודם כל תפקידים ביולוגיים, להיות הורה, נכון? אף אחד לא ישמש הורה במקומנו. אני כמובן לא רוצה להיכנס עכשיו למונחים אחרים, אבל בפשטות של להיות הורה, מיופה כוח וייפוי כוח מתמשך לא הופך להורה במקום הממנה. זה תפקיד ביולוגי, הוא לא ניתן, אין לו מחליף, אוקיי? לצורך העניין. עוד דבר, זה תפקידים מקצועיים. זאת אומרת, אם הממנה שלנו עורך דין, אז מיופה הכוח וייפוי כוח מתמשך לא מתמנה כעורך דין תחתיו, נכון? או אם הממנה שלנו רופא, אלו תפקידים מקצועיים שדורשים הסמכה, מיומנות, ניסיון, זה מקצוע, וזה לא תפקיד או סמכות שמקבל מיופה הכוח וייפוי כוח מתמשך. אז קראנו לזה תפקידים מקצועיים. אמרנו תפקידים ביולוגיים ותפקידים מקצועיים, אוקיי? דרך אגב, התפקידים המקצועיים הם גם על פי חיקוק. זאת אומרת, אף אחד לא יכול פתאום להפוך לעורך דין רק משום שהוא מיופה כוח וייפוי כוח מתמשך. שלא נתבלבל, או לרואה חשבון, אוקיי? ועוד תפקידים מכוח חיקוק שהם המעניינים, אוקיי? כונס נכסים, נאמן, דירקטור, אפוטרופוס. דירקטור אני לא משוכנע שאני מסכים. שזה תפקיד על פי חיקוק? בוודאי. למה לא תפקיד על פי חיקוק? יש לך הגדרה בחוק. דירקטור איפה? תאגיד. אז אם אני בחברה הפרטית, ואני במסגרת של ההסדרה, זאת אומרת, שהוא יתמנה גם לדירקטור על פי הסכם ההצבעה בהסכם המייסדים, אז הוא יתמנה כדירקטור. אבל אתה כבר עשית פעולה נוספת. פרוקסי, גם כשאני כשיר, אני יכול למנות פרוקסי ולשלוח אותו לאספה. אבל אתה עשית כבר פעולה נוספת לעריכת ייפוי הכוח המתמשך. אתה בא ואומר, תקשיבי, אין שום בעיה, הנה דוגמה לתפקיד שאין בעיה שהוא ייכנס בנעליו כדירקטור, אבל זה דורש הכנה. זה לא יקרה אם לא תעשה פעולות בתוך התאגיד קודם לכן. לא, את נתת באמת בצדק את ההנחיה שאפשר לקבל החלטה בדירקטוריון מראש. בדיוק, שבמקרה ואז יהיה הדירקטור חלופי כך וכך, אבל גם אם לא תעשי את זה, כאשר הוא יתמנה, הוא יבקש מכוח המינוי שלו בייפוי כוח מתמשך, שימנו אותו כדירקטור. כי הרי הוא בעל מניות, הוא נציג בעל מניות. ואז זו באמת שאלה, ככה אני כותב. בהתאם למסמכי היסוד של החברה, הוא יכול להתמנות במקומו או לא. זאת אומרת, זה בטוח שנצטרך לבצע פעולות מחוץ לייפוי הכוח המתמשך, כדי לתת הוראות נכונות בתוך ייפוי הכוח המתמשך. אבל רק רגע, כונס נכסים, נאמן, דירקטור, אפוטרופוס, נתתי כרגע דוגמאות רק לתפקידים מכוח חיקוק, ועוד לא אמרנו מה כן מתאפשר ומה לא מתאפשר. אתה כרגע ישר זרקת, דירקטור כן יתאפשר. כי יש לי פתרון, אפוטרופוס אני לא יכול למנות, גם אם אני מאוד ארצה. אז תפקוד משפטי לא יעזור. בואו קודם כל נבין שאלו תפקידים, על פי חיקוק, שלא ניתנים להעברה כך סתם. זאת אומרת, בתפיסה שלנו אנחנו צריכים להבין שאלו תפקידים שלא ניתנים להעברה כך סתם, וככל שהם ניתנים להעברה, זה משום שאנחנו בחנו משפטית, ואולי גם עמלנו משפטית, בכדי לאפשר את זה. אוקיי? שימו לב. דרך אגב, גם מיופה כוח על פי ייפוי כוח מתמשך, כמו אפוטרופוס. עוד תפקיד שלא ניתן להעברה כך סתם. באיזה צורה התפקידים האלו ניתנים להעברה? אז קודם כל, בהתאם למסמכי המינוי, או להסמכות המפורשות ביחס אליהם, ייתכן וזה תפקיד שניתן להעברה. זאת אומרת, אם יש בייפוי הכוח המתמשך מיופה כוח מחליף, אז בתוך מסמך המינוי יש את הבא בתור. אז אני כן צריך להיות ער, דרך אגב, ייפוי כוח מתמשך והאפוטרופסות זה שני תפקידים, והאפוטרופסות זה דורש צו שיפוטי כדי להחליף את האפוטרופוס.
בייפוי כוח מתמשך זה דורש מינוי בפועל בתוך מסמך ייפוי הכוח המתמשך כדי שתתבצע תחלופה. אבל כשמדברים על תפקיד מקצועי אחר על פי חיקוק כמו כונס נכסים או נאמן, אוקיי? אז זה באמת מעניין. קודם כל נשאלת שאלה אם נדרשת באמת תחלופה בתפקיד הזה. למשל, כינוס נכסים לרוב הוא מוגבל בזמן. זאת אומרת, כשאדם מתמנה ככונס נכסים, הוא מתמנה לזמן מסוים. גם אם זה לא מינוי זמני, זה משהו שלרוב מסתיים במקרים המורכבים במיוחד 3, 4, 5 שנים. היו לי גם תיקי ליטיגציה שכונס נכסים נשאר בתפקידו גם 10 שנים, אבל בואו. אז זה באמת מעניין אם במקרה הספציפי הזה צריך יהיה לתת איזשהו מענה, אני כבר נותנת לך, האם נדרש מענה בכלל, כשיש לי תפקיד על פי חיקוק לממנה, או שזה תפקיד על פי חיקוק שממני כעורכת ייפוי הכוח המתמשך הוא לא דורש מענה. למשל, זה מינוי של בית המשפט. זה יהיה מאוד נחמד אם אני אתן מענה, אבל צריך צו שיפוטי, אוקיי? אותו דבר בענייני נאמנות. זה יכול להיות מינוי שהוא מינוי בצו של בית משפט, זה יכול גם להיות מינוי מסוג אחר, ששם אולי אני כן יכולה לתת מענה במסגרת ייפוי הכוח המתמשך, אוקיי? שימו לב שלמשל בתחום של נאמנויות, אם זאת לא נאמנות, אם זה נאמנות שהיא מחוץ לכותלי בית המשפט ולא מדובר באיזשהו צו שיפוטי, אחד הדברים הקלים ביותר כנראה יהיו, אם זה אדם שאנחנו חוששים שהוא עשוי בתקופת היותו נאמן, הוא בהחלט עשוי להפעיל ייפוי כוח מתמשך ויש חשש ממשי, אז בוודאי שאני אפעל. מה אני אמליץ במצב כזה? כבר עכשיו, כשהוא צלול, למנות נאמן נוסף יחד איתו. או עכשיו, כשהוא צלול, ליצור את ההסכם שממנה תחתיו נאמן אחר, ואז אני יכולה להשתמש בזה ולמנות מיופה כוח בעניינים רכושיים רק לטובת הדבר הספציפי הזה, כשזאת נאמנות שקשורה גם לרכוש שלו. כשזה נאמנות שאת אומרת, אוקיי? נאמנות שהיא לא נאמנות חיצונית, אוקיי? שקשורה לרכוש שלו. עכשיו, אם בן אדם נאמן... שנייה, אז רגע, אז נסביר רגע. אבל נאמנות תלויה בצד חיצוני שלישי. לא הבנתי אותה. נסביר רגע. כשזאת נאמנות שקשורה לרכוש שלו, זאת אומרת שיש שם נאמן שאני צריכה לתת תשובות ביחס אליו, אוקיי? אז כשזאת נאמנות שקשורה לרכוש של הבן אדם עצמו, ויש לו כבר מינוי של נאמן כזה או אחר, אם אני רוצה לעשות שינויים בבוא היום כשהאיש לא יהיה צלול, ולשנות את תפקיד הנאמן, אני יכולה לעשות את זה. גם באמצעות ייפוי כוח מתמשך וגם להכניס מיופה כוח על פי ייפוי כוח מתמשך במקום אותו נאמן בשל היעדר צלילות, אבל אני אעדיף לגבות את זה בהסכמים שקשורים לאותה נאמנות, ואז גם לעגן את זה בתוך ייפוי הכוח המתמשך. אם זה נאמן שהוא הממנה, והוא נאמן לטובת צד ג', אני יכולה להתערב? יש לי שני ילדים מהאותו כנראה. כן, תושם מראש עם צד ג'. כל הזמן אנחנו נשארים בקטגוריה של דיני החוזים, שככל הנראה יאפשרו כל פתרון, אוקיי? אבל הם דורשים מאיתנו עבודה מחוץ לייפוי הכוח המתמשך. זאת אומרת, במסגרת הנאמנות הזאת, לעשות הסכמים. הקונפליקט הזה בין היותו של נאמן ליחסים שלי, ואני הופך להיות בלתי כשיר, לבין המינוי שעשיתי, אני חושב שזה צריך להיפטר בתיקון לחוק בתוספת. תראו, את התשובות בסופו של דבר, את התשובות בסופו של דבר אנחנו גם יכולים לקבל באופן פרטני מהאפוטרופוס. מה שאני שואפת שנצא ממנו זה היכולת המחשבתית כדי שנוכל לבנות איזושהי תבנית נכונה, ואם צריך גם להתקשר ולבקש אישורים מנציגי האפוטרופוס, ולראות שאנחנו על הקו הנכון, ושזה יהיה מקובל על האפוטרופוס, אוקיי?
אבל החשיבה מחוץ לקופסה פה חייבת להיות. פתאום זה כבר לא ייפוי כוח מתמשך רגיל, והוא נותן מענה להרבה מאוד תרכובות מיוחדות, ונכנסים פה חיקוקים אחרים, אפוטרופסות, דיני הנאמנות, דיני התאגידים למיניהם, אוקיי? אני רוצה לשאול בעניין. כן. אני חוזרת לשאלה הראשונה שלי. מיניתי עורך דין כמייפה כוח שלי לעניינים משפטיים, בסדר? כן. 10 שנים, 15 שנה, אני רוצה, עורך הדין הזה מת. כן. לא משנה. יש לו חליף עורך דין ספציפי או אין לו? מי ימנה אותו? האם בגלל זה יצטרכו לעשות ייפוי כוח מחדש על כל חלקה? כי היום אם רוצים לעשות שינוי בממנה, צריך לעשות שינוי. והאם אי אפשר למצוא פתרון שבמקרה שממנים אנשי מקצוע, לא יהיה צריך לעשות ייפוי כוח מחדש, כי חוזרים עוד פעם בכל הטהרן וכותבים את הכל מחדש. קודם כל, תשומת ליבך שמינוי של אנשי מקצוע לא תמיד מתקיים. הוא מתקיים באמת במקרים מאוד מאוד מסוימים שאנחנו מדברים עליהם כרגע, אבל משום שיש לנו הוראת חוק שמתירה למיופה הכוח להתייעץ, הרבה מאוד פעמים זה יספק אותנו, ולא נידרש למנות אנשים מחוץ למשפחה. כשיש פה עסקים מאוד גדולים, אני מודיעה לכם מראש שאנחנו נידרש למנות אנשים מחוץ למשפחה, ככל הנראה. או לאפשר לממונה. אבל את יודעת, אני רוצה לומר לך, תזכירי לי רק את שמך, עורכת דין מירה? אני מירה דרור שני. נכון. אבל לא, אבל אני רוצה לומר לליאורה. נכון, ליאורה? אני? כן. דסי. הדסה. אופס, כן, פספסתי אותך. לעורכת דין הדסה. תראו, ולכולם, העניין הזה של לתקן ייפויי כוח מתמשכים, אנחנו צריכים להתרגל לזה. אני עכשיו עובדת על ייפויי הכוח הראשונים שעשיתי, ואנחנו לא היינו מודעים להתנהלות של הבנקים. אני מזמינה לקוח אחרי לקוח לתקן לנושא. כל הכבוד לך. כל הכבוד לך. כי אחרת זה לא תקף משהו. אבל בכלל, כל העניין של תיקון ייפוי כוח מתמשך, זה המצב כרגע. אין רק תיקון, יש עריכה מחדש. נכון. הבעיה שלך היא לא הבעיה בחלק המעשי. הבעיה שאת מתארת כרגע היא משום שאת לא יודעת אם את גובה שוב שכר טרחה. אז זה בחלק המעשי. כי יש דברים בחלק המעשי, אנשים אומרים, אני רוצה את הבן הזה שלי, ואני לא מדבר דווקא לענייני חברה, ואחר כך מתקוטטים הבן ורוצים להחליט למישהו אחר, ורוצים לעשות אותו דבר. הם לא יכולים להחליט מיופה כוח, הם צריכים לעשות ייפוי כוח מחדש. וזה נראה בעיניי לא הגיוני שהם צריכים לעבור את התהליך הזה. זה המצב כרגע, אנחנו לא מתקנים. דווקא לאחרונה שמעתי מהאפוטרופוס משהו חמוד. מה משונה מצבא? אתה מתחרט, אתה עושה חדשה. אבל אנחנו לא יכולים לתקן. יש לך הרבה פעמים כמה מיופי כוח, כל אחד לעניין אחר, ושוב אתה צריך לכנס את כולם, לחתום מחדש. לא, אתה יכול להגיד לבן הסורר, אתה מוכן להתפטר, כן או לא כן, נפתרה הבעיה, לא, אתה עושה מחדש. אבל למה לבנקים את מזמינה אותם שוב? נכון. למה צריכה להזמין? למה צריכה? שמקדמות, אבל הן לא מבטלות את מה שהיה. אני גם מסכים איתך. לא צריך שום דבר. אנחנו חוששים שהבנקים לא יכבדו. אם נתת הגדרה, אם נתת בהתחלה, כמו שאת אומרת, כשלא ידענו, אם נתנו הגדרה די נרחבת, ומינינו לפן הרכושי, זה אמור להיות סעיף סל שלא... זה נכון שהיום הבנקים, אם יש להם משהו מדויק, אז יותר קל להם, אבל זה לא אומר שהקודם לא ישמע. אני רוצה אז שיקום הלקוח שיסכים ללכת סוף סוף לבית המשפט. אני רוצה רגע שנשים רק לב, אפשרות לתקן זו עריכה מחדש, אבל אם הפעלנו וצריך להפקיד ולהפעיל מחדש, זה כן, אוקיי? אני אומרת את זה משום שתראו לכם, משום שאין אפשרות לתקן, בתחילת הדרך אני סברתי שאם הפעלנו ותוקפו של ייפוי הכוח המתמשך פג, לא ניתן להפקידו מחדש, אבל אני שומעת היום מהאפוטרופוס עצמו שניתן דה פקטו להפקיד את אותו אחד מחדש, אז זה מצוין, אוקיי? זה עוד לא קרה לי, הפעלתי, אבל עוד לא הפקדתי חזרה.
זה חדש אפשרי. לא, יש שם הנחיות. זהו, יש הנחיות. נכון. אגב, אתה מפקיד אני הוא עכשיו הוא כן בעיתוני בסדר, אז לא מכניס את הסעיף הזה, כותב את זה בראש המדהימות של הביטול של הייפוי כוח. יש ביטול לתקופה הזאת שהבן אדם כבר לא צלול, הוא לא יכול לחזור, נכון? נכון. את עושה וי. אני עשיתי הרבה מאוד ויים כאלה סעיף כובל. אבל היום אני לא כותב את הוי הזה. למה? העתקתי את הוי הזה, ואני אומר שאם בן אדם לא צלול, הוא לא יכול לחזור בו, אבל אם הוא חוזר לעצמו ומביא אישור מרופא, כמו קורונה, כמו צביקה פיק, לדוגמה, וזה מה שאומר לאנשים, וגם ככה אז זה הייפוי כוח. אבל זה מתאפשר לך גם ככה. כדאי לך להשתמש בתיק הזה וכן לעשות את זה. יש לך... זה השבלונה שלהם. של מה? כשאתה בוחר לא לסמן את זה, בעצם אמרת להם שאתה לא מעוניין בזה. לא, אני כותב את זה בהנחיות. לא, אתה מצרף אותם. יש לך כמו שתגיד רובריקה. שבהנחיות תכתוב שאפשר למנות פסיכיאטר. לא, אתה צריך לקחת איך שהם אומרים לך. יש לך דרך לבטל את ייפוי הכוח. נגיד, הפעלת אותו באמצעות חוות דעת של רופא מתחום הפסיכוגריאטריה, בסדר? אתה יכול גם לבטל אותו באותו אופן אם הוא חזר לתפקוד. אבל יש לזה סעיף נפרד, אתה לא צריך לסבך את זה. שם? אין סעיף כזה. אם אתה לא מקבל את הריבית, אפשר לבטל. זהו, אז הוא חברים, אני מערבב. רוצה להתקדם ואני מבטיחה לתת בסוף זמן. ההמלצה שלי, תעשה את הביל ותכתוב, יש לך את זה כבר בשטנץ, ותכתוב בפנים את זה גם כן. עורך דין אבנר ועורך דין אביתר, אני רגע רוצה להתקדם, אנחנו לקראת סיום. מה זה אני נותנת לכם גם זמן לשיח חשוב מאוד הבטוח הזה? שאנחנו קצת בוודאי, לשיח בינינו, לאו הבטוח הזה. דווקא לסעיף הזה. מצוין. יש לי כמה שאלות פה אני לכם, רוצה רק לסכם את מה שאמרנו עד עכשיו. דיברנו בעצם על דיני התאגידים ועל הממשק, ואני ציינתי בפניכם שבמסמכי היסוד של החברה, התקנון בעיקרו, מגדירים את אופן חלוקת התפקידים בתוך התאגיד, את אופן קבלת ההחלטות בתוך התאגיד, את הדרך שבה משנים תפקידים, מוסיפים תפקידים בתוך התאגיד, ויש לנו חובה לתת תשומת לב לדבר הזה, לפני שאנחנו עושים כל דבר בתוך ייפוי הכוח המתמשך. בואו נראה רגע, נחזור ונדבר רגע. ראינו מיופי כוח שהם חיצוניים למשפחה, ראינו שיש פתאום איזושהי חלוקת סמכויות קצת שונה, ראינו שלפעמים עדיף שמיופה כוח ישתמש באיש מקצוע, ולפעמים עדיף שהוא עצמו יהיה בעל המקצוע, משום שזה כבר משהו הרבה יותר רחב, דורש הבנה, דורש קבלת החלטות, דורש ביצוע פעולות, משהו יותר עמוק, ואנחנו מעדיפים שהוא יהיה מיופה כוח על פי ייפוי כוח מתמשך. אז מה שקורה זה שפתאום זה כוח הרבה יותר רחב, שכל חלוקת התפקידים בין מיופי הכוח משתנה. אז אם האפוטרופוס הנחה אותנו לרשום את חלוקת התפקידים ואת יחסי הכוחות בין מיופי הכוח, קל וחומר כשמדובר בייפוי כוח מתמשך שמתעסק גם בעסקיו וברכוש יותר מהותי של הממנה, ואז צריכים להיות גם סדרי עבודה ומנגנונים של קבלת החלטות בין מיופי הכוח, אבל גם חלק ממיופי הכוח מתמנים כדי לשמש תפקיד ספציפי, כמו ניהול חברה, כמו קבלת החלטות בחברה, כמו ניהול עסק, כמו ניהול השקעות כשזה בהיקפים מאוד מאוד גדולים. הם נרשמים כמיופי כוח בעניינים רכושיים בכללותם, אבל תפקידנו לייחד להם את התפקיד הספציפי הזה ולמנוע מהם סמכויות בתפקידים אחרים, וזה נורא חשוב, אוקיי? משום שאנחנו לא, זה מאוד חשוב, משום שאנחנו לא רוצים שייווצר מצב שיהיה קונפליקט בין מיופה כוח שהוא בן משפחה לבין מיופה כוח שהוא אינו בן משפחה, אוקיי? רק משום ריבוי העסקים, אוקיי? ודיברנו על זה שישנם מינויים של מיופי כוח בייפוי כוח מתמשך שידרשו הסדרה מראש, ודיברנו גם על תאגידים, דיברנו על דירקטוריון בתוך תאגיד, דיברנו על נאמנויות, על כונסי נכסים, על כל מיני תפקידים שהם תפקידים שמקורם בהסכם,
ולא תפקידים מכוח צו שיפוטי, ששם בתוך מערכת ההסכמים ככל הנראה צריך יהיה לבצע פעולות ולקבל הסכמות חדשות כדי לאפשר את מה שאנחנו רוצים בתוך ייפוי הכוח המתמשך. הראייה הרבה יותר רחבה. זה מה שנקרא להקדים למינוי הסכמות חוזיות, הסדרות של זכויות, אוקיי, ושל סמכויות, ולפעמים לרבות פרוטוקולים. אז אני בדקה אחת עכשיו מראה לכם את כל הכיוונים שדיברנו עליהם בצורה לא מספיק עמוקה, אבל טוב שהעלינו והצפנו אותם, כי הדברים לא עלו ולא הוצפו עד היום, ואנחנו רוצים גם תשובות וגם להבין מה יהיה מוסכם או הנחיות מטעם האפוטרופוס, והמלצות בעיקר מטעם האפוטרופוס, כי הוא בסופו של דבר זה שמחזיק את המושכות של כל הסמכויות שאנחנו נותנים בתוך ייפוי הכוח המתמשך. אז בדיני תאגידים היה לנו פה עניין בפני עצמו, והבנו שאנחנו חייבים להיכנס לנבחי התאגיד. בנאמנויות הבנו שכשזה נאמן מכוח הסכם, אוקיי? אז אנחנו צריכים להיכנס למסמכי הנאמנות, לכתב המינוי, ולראות מה מתאפשר לנו שם, ואם זה נכון לנו בכלל, אוקיי? ולעומת זאת, אפוטרופסות או כינוס נכסים או ייפוי כוח מתמשך, אלו לא דברים אפוטרופסות וכינוס נכסים, שזה צו שיפוטי או ייפוי כוח מתמשך, מרחב התמרון שלנו הוא קטן מאוד באמצעות ייפוי הכוח המתמשך. יש מרחב תמרון באמצעות דינים אחרים, אוקיי? פה אני מסיימת את החלק המאוד ספציפי של מינוי מיופה כוח, כאשר יש היבט מסחרי ועסקי בתוך ייפוי הכוח המתמשך, ואנחנו בזמן פתוח עם שאלות. לא, אני רוצה לומר משהו שיקל, איזושהי קצת הקלה על הכאב ראש של כולם. תגידו לי אם אתם חושבים כמוני. אני חושב שכל החשיבה הזאת, שהיא באמת נחוצה, היא אולי לא נחוצה בכלל כאשר מדובר במישהו שיש לו מניות מיעוט. ואז אתה יכול באמת לוותר על כל הסיפור הזה, באמת להתמקד במחשבה בדברים קצת אחרים. זה רלוונטי כשאתה עושה את זה למישהו שיש לו שליטה בזה. נכון, לא רצינית. יש לי שאלה... לא רצינית, שליטה בזה. יש לי שאלה פה באמת לכולם, שאני נתקל בה ממש יום-יום. נניח, אני מדבר על הבנקים, נניח שיש לנו בני זוג, ויש לה חשבון משותף. האישה נכנסה לדמנציה, והבעל קיבל ייפוי כוח, והוא נכנס והוא נהיה כמיופה כוח. מה הסמכויות שלו בבנק? הרי הוא לא יכול לתת מתנות, והוא לא יכול לתת הלוואות, והוא לא יכול כמיופה כוח. אבל מצד שני, הוא שותף בחשבון. אז אנשים אומרים, מה אנחנו עושים במקרה כזה? רגע, כאשר יש מיופה כוח הילדים, אז אני מכניס סעיף שהם לא יכולים לפעול אך ורק לרווחת הממנה. וזה אומר החוק. מה עושים פה במקרה? אם מישהו נתקל, אל תתנו השערות, נתקל. כאשר, עוד פעם אני חוזר, חשבון משותף, האישה נכנסה לדמנציה, הבעל הפעיל ייפוי הכוח. מה קורה במקרה כזה בבנק? מה הסמכויות שלו? נתקל? ברור. בבקשה. יש לי כמה וכמה ייפוי כוח שנכנסו לתוקף, גם לי יש, לא חזרו אליי. וגם ההנחיות המדיניות. כן. שאתה קובע בהנחיות המדינות במפורש, שאתה מסמיך את מיופה הכוח ומסכים, שימשיך לתת מתנות, קודם כל, כמו שנהגת לעשות קודם, משפט כללי, אבל אתה נותן הסכמה, מתנות לניהול לחתונות, לבריתות, מה שעשינו מיופה הכוח יכול להמשיך לקחת, הרי החשבון הוא משותף. אבל הוא יכול לעצמו, זו השאלה שלי, עזבי, אני לא מבקש שהמיופה כוח ייתן לי, אני לא רוצה שמיופה הכוח, לא מיופה כוח, כן, שהממנה ייתן לי, אני יש לי חשבון, עכשיו מה קורה? אין שאלה, אז אל תשאל, שלי, אתה חושב שאתה יכול לעשות פה מה שאתה רוצה, כי זה חשבון משותף, אז זה מה אנחנו אומרים, אתה יודע שזה לא זה. אתה יודע שהבנק בא ואומר, חצי לפחות חצי, באופן תיאורטי שייך לבן אדם דמנטי, לך תביא לי מינוי אפוטרופסות לרכוש, או ייפוי כוח מתמשך לזה. אתה יודע שהבנק, אם מעוניין זה מבקש את זה, אוקיי? אז התפקיד שלך בתוך ההנחיה
ההנחיות המקדימות, לתת את חופש הפעולה ולנסח את הדברים. יש דברים שאתה יודע מראש. כן, אני קונה לי לקנות עגלה לכל נכד שנולד לי, אז אתה כותב, אני מממנת עגלה לכל נכד שנולד. אני תומכת $50,000 לשנה בנכד שלומד בפרינסטון, אז אתה כותב, אני נותנת הלוואה עד 100,000 שקל לילד שחס וחלילה חולה במחלה קשה, זה יהיה הלוואה, אחר כך שזכייה. אתה כותב בהנחיות המקדימות. אני שואל מה הסמכויות של הצד השני. מה שהיא אומרת לך, תקשיב, מה שהיא אומרת הוא חשוב. הכוונה שלה זה לומר שאז ניתן יהיה לעשות שימוש בחשבון הזה, לא רק לצרכים האישיים, השוטפים, היומיומיים והשגרתיים, אלא משום שניתנו הנחיות מקדימות נוספות, אפשר יהיה לקחת כספים מהחשבון הזה לטובת אותן מתנות. אבל מה הסמכויות שלי? אני חצי חשבון, מה הסמכויות שלי? אתה מתכוון לבן הזוג הנותר שהוא לא דימנטי. זו השאלה, זה שבייפוי כוח ואני עושה, מה שאת רוצה? אני אגיד לך מה אני אעשה. במקרה כזה, אני ממנה לכל אחד את בן הזוג או בת הזוג בחלק הרכושי, שהוא ימשיך לפעול עבור הצד השני. ובמקרה והוא לא יהיה קשה, מבין בדבר, לא יבין בדבר. אז יקצרו מיופה הכוח שאנשי האמנות שלו לצורך העניין. אבל לא זאת השאלה. לא זו השאלה. יכולה לחיות כמו תמיד ולמשוך כספים כמו תמיד. מצוין. אז מה עם סעיף 32 ו' ז'? מה עם סעיף 32 ו' ז'? מכירים אותו? שממש מבקשים לרשום שהיא תהיה רשאית לפעול בחשבון ולא יהיה בכך משום ניגוד עניינים כאמור בסעיף 32 ו' ז'. חובה, תרשום לעצמך 32 ו' ז', ואתה צריך לרשום בהנחיות המקדימות שלך שלא ייווצר ניגוד עניינים בהתאם לסעיף 32 ו' ז'. זה עדיין לא יראו בזה. אני משאיר גם לניגוד עניינים. ואז לא ענינו לך עדיין 32 ו' ז', וגם אז לא ענינו לך מספיק טוב על השאלה. מדוע? כי אנחנו לא פקידי הבנק, ואנחנו לא באמת יודעים אם ניתנו לה למשוך כספים בפשטות. אבל יש כל דוגמאות, נתקלתי בזה לא כמיופה כוח, אבל דיווחו לי, אני יכול לשתף. יש תשובה, תקשיב, כן? יש תשובה. רגע, אז תמשיך אביתר. אני יכול לשתף אתכם בתשובה, במידע שאני קיבלתי, והוא נוגע לבנק ספציפי אחד. כפי שכולכם יודעים, הבנקים לא עשויים מאור אחד, ובאותו בנק גם הפקידים לא עשויים מאור אחד. אבל מה שלקוחות שלי סיפרו לי זה שהפרקטיקה שלהם, של הבנקים, היא שהם משדלים בכל כוחם לפתוח חשבון חדש, אז אתה נותר עצמאי בחצי מהחשבון שהיה לך, את חצי מהחשבון שמים בחשבון החדש, ואז אתה שואל פרקטית מה אני יכול לעשות, לא קיבלת עוד תשובה, מה אני רשאי לעשות בתור נאמן מיופה כוח מתמשך בחשבון החדש, כי הם אוהבים את הכותרות, זה חשבון, זה החסוי באמצעות זה. רגע, אני אענה לך. אז מה שהם ייתנו לך תמיד בלי בעיה, זה ייתנו לך למשוך משם את הסטנדרט שהיה מוכר להם ערב כניסה לתוקף. יחד עם זאת, ואני משמש כמיופה כוח, בייפוי כוח מתמשך, כמיופה כוח ממש של מישהי שהיא כבר אינה מבינה בדבר, רק בנושאים של הדירות שלה, ושכנעתי את הבנק שכשאני נותן להם אסמכתאות למה אני צריך את הכסף, אני מנהל עבורה כמה וכמה דירות. בין אם זה לזפת ובין אם זה לאיש מזגנים ובין אם זה אלפי שקלים, ישר הם נותנים במשחררי לי. וגם ללקוחות שלך הם יתנו. כי זה יהיה הסטנדרט שהיה קודם, פלוס צרכים מוכחים. אני עכשיו צריך בשביל, היא עברה להיות מסטטוס של רגיל בדיור המוגן לסיעודי מורכב, אז זה עלה עכשיו פה 20,000 שקל. אתה מוכיח להם את זה? צ'ק, קיבלת את זה. אגב, חשבון של ייפוי כוח, זה עוד פעם, אחד הבנקים, וזה אני עברתי על עצמי, ברגע שיש ייפוי כוח מתמשך, החשבון בנק עובר לחשבון של ייפוי כוח. לא אפוטרופסות, לא רגיל, של ייפוי חשבון בבנק שגובה חשבון של מיופה כוח. בנק ישראל, זה מה שאמרו לי, בנק ישראל מפתח על הבנקים.
הם לומדים, הם עכשיו דורשים להפריד את זה, הם לומדים על הדרך, הם עד היום למדו להתעסק עם הסרטים האדומים של הנוטריונים, זה הם יודעים יופי. הם גם לומדים עכשיו לעשות ייפוי כוח מתמשך. אני חושב שאנחנו כוועדה צריכים להעלות נושאים ולהציף נושאים שאנחנו עוברים כל יום, ולהציף את זה, ומילא אנחנו שומעים הרצאות והרצאות נפלאות וחכמות וטובות, אבל יש דברים שאנשים עוברים יום-יום וצריך להציף אותם. כמו לדוגמה, בא אליי בן אדם, שאני מכיר אותו, אומר לי, תשמע, הייתי אצל עורך דין, הוא אומר לי שאני אביא לו אישור מפסיכיאטר או רופא גריאטרי שאני צלול. מה אתה אומר? אמרתי לו, תלך אתה לאותו עורך דין שביקש ממך את היפוי כוח, תגיד לו שיביא מהאימא שלו יפוי כוח שהוא צלול, העורך דין צלול. אתה לא צודק. אני לא צודק. לא, אתה לא צודק. אני לא יודע אם אתה זוכר. אני יושב עם בן אדם, ואשתו. רגע, הנה טוב ששאלת. אתה זוכר שהיה לנו הרצאה של המשנה לנשיאה שהוא כבר פרש מאז? הוא עמד פה, משנה לנשיאת בית המשפט העליון, והוא אומר לנו, אם יגיע אליי בסופו של יום התיק, ואני רואה שהממנה הזה היה מעל גיל 85, זה מה שהוא אמר, אני מצטט, היה מעל גיל 85. ולא ביקשתם. ואתה החתמת אותו ועכשיו יש מחלוקת, אני מטיל ספק, הוא אמר, בעבודה הטובה שעשיתם. אז אני מאז, הפרקטיקה שלי, כל מישהו מעל 85, גם אם הוא צלול, לא כיין, אלא כמי עדן, אז אני שולח אותו שיביא לי אישור. שואל, יש התחילה כבר איזה מחלה, אתה מטופל, אז כשאומרים לי, ואני מחתים במשפחה, אני מחתים אותם, שהם יודעים שהבן אדם לא קיבל מסמך, ואין שום סיבה שהיא... אתה מחתים גם את האח שלו? אז אולי האח יפנה לבית המשפט שיעשה צרות המשפחה. אני רוצה לספר לכם את הבעיה לא בבית משפט. כשבאנו להפעיל ייפוי כוח מתמשך, שנחתם רק שנה קודם, או יומיים קודם, אמרו לי בדיעבד, תביא לי אישור רפואי. נתתי אישור רפואי שלי, פגשתי אותם פעמיים, נראה לי, אמרתי לו, החתמתי, כל מה שאתה רוצה, לא קיבלו את זה. מה כן קיבלו? הם הצליחו ללכת לרופאת המשפחה בלבד, שהוציאה אישור בדיעבד. בתאריך הזה והזה הוא היה צלול. נכון. אני לא יודע מה הסמכות של רופאת משפחה, לקבוע שאדם צלול. כרגע יש לה סמכות. אבל זו הערה, מה שהיא אמרה, גם חדשה, אני לא זכרתי. גבי דביר. גם גבי דביר, מה לא רשמתי, אתה הגעת באיחור. חסמו פה את הכניסה. אבל ההערה שלך היא כל כך חשובה, וזה מחבר אותי לאביתר. מה שאנחנו עושים פה זה לא רק חידודים וכו' וכו', צריכים לטפל במשהו. ומה שאת אמרת זה דבר מאוד מאוד חשוב. לא ייתכן ששנה לאחר מכן יבקשו ממך אישור רפואי. צריכים לסמוך במינימום על עורך דין. ואם כבר לא סומכים עליו, אז בהפקדה תבקשו ממנו אישור. לא ייתכן ששנה לאחר מכן יבקשו, זה משהו שהוא לא תקין. היה משהו שם, זה לא כל כך פשוט. זה דבר לא תקין. היה שם משהו, לא יכול להיות שנה. זה לא שרירותי. היא מספרת לנו, לא יודע. היא יושבת לידינו. הכל יכול לקרות, יכול גם להיות אירוע מוחי. נכון? זה משהו שהוא לא תקין. מה רצית לשאול בבקשה? אני חושבת באמת שצריך בשלבי הביניים, יש לנו היום, אנחנו עדיין אחרי 5 שנים של תיקון 18 נמצאים בשלבי ביניים. השאלה היא איך בשלבי הביניים האלה אנחנו מתפקדים בצורה הטובה ביותר. אני רוצה קודם כל להתקשר לנושא של ההרצאה שלך היום. נניח שיש אדם שבמכלול נכסיו, ואני כן מונה את הנכסים בתוך ייפוי הכוח, ואני כן כותבת משפטים מאוד מאוד כלליים שאומרים, אני נותן ייפוי כוח לבצע, ממש כמו ייפוי כוח שפעם היינו כותבים בנוטריונים, לבצע כל פעולה שבעלים רשאי לעשותה. אני כותבת את הדברים המאוד כלליים האלה, שמאפשרים לי גם לחיות טוב עם עצמי בדיעבד, כשלא כתבתי בייפויי כוח הראשונים את כל מה שהייתי צריכה לכתוב בעניין פעילות מקוונת וכרטיסי אשראי. אז את זה אני כותבת תמיד, אבל אני מתייחסת כרגע באמת לחברה, אוקיי? כן.
אז כשאני כותבת את המשפטים הכלליים האלה, בתוספת משפטים נוספים כגון, אני מסמיך את מיופה הכוח להתייעץ ברור, למנות כל שליח, למנות כל בעל מקצוע, בסוגריים, עורך דין, רואה חשבון וכו', לשלם לו מנכ"ל, ואולי אפילו בשביל עצמי, כדי להגן על עצמי, והכל בכפוף להוראות הדין ולמסמכי היסוד של החברה או כל דבר כזה. אז אני חיה בשלום מצד אחד עם עצמי, ומחשש תביעות עתידיות, כולל כל מה שלא כתבתי ב4 שנים אחורה, ומצד שני, אני יודעת שנתתי את המסמך הכי כללי והכי טוב שאני יכולה. ומה קורה אם בהתאם למסמכי היסוד של החברה זה לא אפשרי? אז כתבתי בכפוף, תראי, עוד אבל פעם, אני לא לא נתת לו יודעת. מענה, הוא צריך מענה בסוף. תראי, אני אומר לך, את צודקת, ואני אגיד לך מה אני חושבת. כמו שבתחומים אחרים יש כבר ייחודיות לבעלי מקצוע ספציפיים שמתמחים בעסקים מסחריים ובדיני משפחה, ככה זה יהיה בהמשך. נכון. ואם יבוא אליי מישהו שהוא בחברה שלו עם יועץ משפטי, את יודעת, שמכיר את כל המסמכות, אני אשלח אותו אלייך, ובשמחה רבה אני אשלח אותו אלייך, או אני אשתף איתך פעולה, או אני אשתף פעולה עם היועץ המשפטי של החברה. באיזו עיר את נמצאת? גבעתיים. זה כמו שעורך דין מאילת ישלח אלייך משום שהממנה שלו בגבעתיים. נכון, אבל זה יותר ספציפי. נכון. זה לא עניין של מיקום, אלא עניין של מקצועיות, וגינקולוג לא מתעסק באורתופדיה, ואני אגיד רק עוד משפט אחד בעניין בני זוג. מה שאני כותבת, ואני משתפת בשמחה רבה, אני כותבת בתוך הייפוי כוח, לגבי נכסים משותפים כולל חשבון בנק משותף, אני נותנת שיקול דעת למיופה הכוח, להשאיר את החשבונות המשותפים שלי עם בעלי כחשבון משותף, או לפצל אותם ולשנות את זה בהתאם לצורך ובהתאם, לא יודעת, בהתאם גם לסגור את החשבון ולהעביר לבנק אחר. נכון, ולפצל וכו'. ואז אני אומרת, בשלב מסוים, ולפי הנוחות שלהם או מה שלא יהיה, כי אני אומרת, בואו נראה מה יקרה. המגמה שאני רואה לנגד עיניי, לכתוב הכי פתוח והכי מגן עליהם ועלינו. תשמעי, מה שאת אמרת הוא מאוד מאוד חשוב. למה הוא מאוד מאוד חשוב? כי הוא בא ומראה זווית ראייה של עורך דין שמתעסק רק בדיני משפחה, ולא מתעסק אולי בתחום האזרחי מסחרי, ולא מיומן. הוא בא ואומר, תראו, אם אני לא רואה עסקים מאוד מפותחים, שליטה במספר חברות, אני רואה איזו חברה משפחתית שהוא בעל המנהלת היחיד בה והדירקטור היחיד בה, אני מבין שאני בתוך ייפוי הכוח המתמשך שלא דורש היבטים מסחריים מאוד מורכבים, ואני יכול באמצעות משפטים וסמכויות יותר כלליות שאני מעניק בתוך ייפוי הכוח המתמשך לתת מענה. וזה נכון, ופה נדרשת הבחנה בין ייפוי כוח מתמשך לאיש עסקים שהעסקים שלו מורכבים יותר ודורשים מענה כזה או אחר, ואז באמת ישנה עדיפות שמי שיש לו את המומחיות בתחום האזרחי המסחרי ייגש ויבצע ייפוי כוח מתמשך כזה כדי שהוא ייתן מענה, כי מה שיקרה בסוף זה שעשוי להיות מצב שאין מענה. עכשיו, אני רוצה לסגור את הפגישה הזו, אלא אם כן למי שיש שאלה מאוד חשובה או משהו מאוד חשוב לומר ולא דנו בו. אני רוצה להגיד משהו. כן. לגבי הרכוש. אני מבקש סליחה, אני חייב לזוז. אני מבקש סליחה. עוד שנייה אני מבקש לך. לגבי הרכוש, רק שנייה אחת, לגבי רכוש. אמרה פה מירה שהיא חושבת את הרכוש שיש. הרבה מאוד אנשים ממנה, אני לא יודע ממנה, מגיעים אליי. למה? כי מה אנשים אומרים? מה, אני עכשיו לרשום... ביקשת שאני אשאר, אני אומר לכל החבר'ה, זה לא הצהרת הון, אני רק רוצה בשביל הבנקים, תציינו לי מספרי החשבון וכולי. ואם חסר חשבון, ואם בדיוק... אבל אני כותב גם כל חשבון אחר, הון נוסף, סניף נוסף, אני כותב כל חשבון. אותו דבר, לא, אני לא צריך לכתוב שזה יהיה פה חשבון מנוהל, אני כותב פה כללי. יכול להיות שהיא צודקת, יכול להיות שזה גם בבנק נפתח, כל החשבונות, כל קופות הגמל.
אבל חברים תמיד תזכרו את האמירה, כל חשבונותיי, כל רכושי, כל כספיי, ואלו שיהיו לי בעלי. ברור. ואתה יודע מה? לא יבואו ממני אליך, כי אני אומרת להם, אם אתם לא רוצים, אתם לא חייבים. אז הנה מגיעים. לסיכום חברים, אני רוצה להגיד תודה מיוחדת שלי ואז אני אגיד תודה מיוחדת. האם יש מישהו שמדובר באדם מבוגר, שיש לו הרבה נכסים, ולא רוצה שיהיה כפוף לכל המגבלות של 500,000 שקלים וככה וככה, בנה איזשהו מנגנון של נאמנות, של הפרדת הרכוש הזה, ואז זה לא כפוף לכל המגבלות האלה. אני יודעת שאנשים מאוד עשירים, זה מה שאני טראסט אמריקאי. זה הכוח להיות בקשר עם הנאמן הזה ולבקח עליו. נכון. זה מה שאת כותבת בכל והשאלה אם גם אפשר להחליט אותו. את יודעת שזאת באמת שאלה מצוינת. האם מנגנון הנאמנות הזה נשאר כפי שהוא והוא תקף כאשר אדם מאבד את צניעותו? לא יכול לפקח. זאת ממש שאלה, אוקיי? וזה כנראה ניתן לעגן את זה בפשטות בתוך כתבי המינוי, זאת אומרת הסכמי הנאמנות. ולמה אני אומרת, חבר'ה, לכו להסכמי הנאמנות ובדקו רגע מה כתוב שם. תארו לעצמכם שבתוך הסכם הנאמנות כתוב שהיה והוא יאבד את צנינותו, הסכם זה מאבד אותו. נכון. הנהנה. אז זה חשוב לו. את יודעת את מי יצטועים שכתוב כזה דבר, ואת לא ראית את זה כי לא הביאו לה. לא, את הדור הבא. את הדור הבא, לא אנחנו בשאלה האחרונה, אני מאפשרת פה שאלה אחרונה לפני שאני סוגרת את הישיבה. בעניין של הפגישה שקיבלת לחוות דעת הרפואית בדיעבד, זה משהו ככל שאני חושבת שזה יותר ויותר מרגיז. קודם כל שלא מופיע בחוק. רוצים שזה יהיה בחוק תכתבו ונדרוש. זה דבר ראשון. דבר שני, ברגע שאני לא הייתי בהרצאה שהמשנה לה, אני לא יודעת מי אמר מה שאמר. כבוד השופט חנן. מצוין. אני לא הייתי, לא נכחתי, אבל להגיד דבר כזה זה לא אחר מאשר גילנות. נכון, מאוד. נכון, מאוד. מ-97, שהם צלולים לחלוטין. מדויק. אומרים, או מה תאריכם, או זה היום הולדת של הבדודה שלי, ואחרי שעה מגיע מישהו בן 30 לא זוכר מה התאריך של היום. זה לא קשור בכלל, כאילו לא פונקציה. אז כאן יש משהו שאני חושבת... אני אגיד לכם, אבל עוד פעם מהניסיון שלי, ואני עושה באמת, אני מבקשת אישור רפואי מרופא המשפחה. 90% מהאנשים מקבלים את זה במקוונת. מה אכפת לנו? זה נכון, זה באמת כולם רוצים את זה. אבל יש כאן משהו מאוד אני רוצה רגע לעצור אתכם רגע, רק כדי לסיים את השידור בפייסבוק. איפה הצלם שלנו? אני מסכימה איתך, להוסיף מיפוי סיכונים. מאוד חשוב למפות סיכונים. אנחנו עדיין בשידור ישיר. זה מה שאני עושה. אצלי לא יוצאים של כל המשפחה. אין דבר כזה. אין דבר כזה. אז הסיכון שיבואו ויתנו שהוא לא היה צלול. לא, אבל מי טוען? האפוטרופוס, כשהגשנו את הבקשה להכניס את זה לתוקף, הם ביקשו... רגע, אז תשיבו לי רגע, אנחנו בשידור. אם אחד מהילדים לא מתנגד, זהו? מה הבעיה? שהגשנו את פנו לאנשים, הבקשה המשפטית לא הייתה דרכי בכלל, המשפחה הגישה את התצהיר הזה. ברשותכם רגע אחד, אנחנו נוכל להמשיך לשבת ולשוחח, אוקיי? אני רק רוצה לסיים את הישיבה באופן פורמלי, לכל אחת ואחד מכם. תודה באמת מכל הלב שבאתם, שאתם שותפים, שאתם לוקחים חלק. הפעם זה לקחת חלק במשהו שאנחנו ממש בוראים. זה לקרוא, יש מאין וזה דבר גדול, אז תודה. כל הזמן תהיו בקשר, ובואו בתוך הוואטסאפ, בתוך קבוצות הוואטסאפ, נושאים לדיון, שאלות, יש, אם את לא נמצאת, אז פרח תוסיף אותך.
אוקיי? שאלות, נושאים, ונושאים שאתם רוצים לשמוע עליהם עוד ועוד מידע לקראת ה-14 לדצמבר ולקראת הכנס החד יומי שיהיה לנו. תודה לעורכת דין פרח ויל, שעושה לא רק עבודה נהדרת, אלא נותנת לי את ההזדמנות הזאת, ונותנת לכל אחד מאיתנו את ההזדמנות להיות פעילים. אני רוצה לאחל לכולכם המשך יום טוב, ואנחנו נשארים ומשוחחים עד כמה שתרצו. אבל תודה, ואת הפייסבוק אפשר לעצור. תודה.